כתוב במדרש, איכה רבתי. מתי קוראים את מגילת איכה? תכף. עכשיו מגיע תשעה באב, תחילים ללמוד מגילת איכה כדי לקרוא אותה בתשעה באב עצמו. בואו תקשיבו מה כתוב במדרש. באותה שעה קפצה רחל אימנו לפני הקדוש ברוך הוא ואמרה לו, ריבונו של עולם, גלוי וידוע לפניך, שיעקב עבדך אהבני אהבה יתרה, ועבד בשביל אבא שלי שבע שנים. כשהשלימו את אותן שבע שנים, כשהשלים אותם, והגיע הזמן הנישואים שלי, יהיה צבי להחליפני לבעלי. במי? בשביל אחותי. והוקשה עליי הדבר מאוד. תראו מה רחל אומרת. כי נודע לי העצה, והודעתי לבעלי, ומסרתי לו סימן, שיקיר ביני לבין מי? לבין אחותי. תדע לך, אבא שלי יכול להביא לך איזה רחל אחרת. בגלל זה הוא אמר לו, ברחל ביתך, אני נותנת לך סימן, שזאת אני אהיה. אני אהיה מתחת לחופה איתך. ולאחר כן, ניחמתי בעצמי וסבלתי את אהבתי, וריחמתי על אחותי שלא תצא לחרפה. ולערב חלפו אחותי לבעלה בשבילי, ומסרתי לאחותי את כל הסימנים שאחותי לא תתבזה. ולא עוד שנכנסתי תחת המיטה שהיה שוכב עליה עם אחותי והיה מדבר עמה והיא שותקת ואני משיבה לו, שהוא ישמע את הקול של רחל, כדי שלא יכיר את קול של אחותי, וגמלתי את החסד ולא קינאתי בה ולא הוצאתי אותה לחרפה. מה אני שאני בשר ואדם אפר ואפר, לא קינאתי לצרה שלי והוצאתיה לחרפה ולבושה לאחותי. ואתה מלך חי וקיים רחמן, מפני מה קינית לעבדך? לא עבדי כוכבים. הילדים שלי, הבנים שלי, עם ישראל, הכניסו צלם להיכל. לקחו פסל, שמו אותו בתוך ההיכל. אמרה לו, אז מה? אני הכנסתי את אחותי הביתה. אני נתתי לאחות שלי את בעלי. תרחם עליהם. תמחה להם. אני מבקשת ממך. מתחננת. מבכה אני. אמר לה הקדוש ברוך הוא, מיד נתגלגלו רחמיו. ואמר לה, בשבילך רחל אני מחזיר את ישראל למקומן. הדא עוד הכתיב, כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע, נהי בכי תמרורים. רחל מבכה על בניה. מענה להינחם על בניה. כה אמר אדוני, מיני קולך מבכי ונייך מדימה, כי אל שכר לפועלתך. ויש תקווה לאחריתך, ושבו בנים לגבולה. למה הקדוש ברוך הוא מחל לעם ישראל? בגלל שהייתה אחות אחת שוויתרה לאחות שלה. מחלה לה בלב שלם. נתנה לה, בואי, את אחותי. אני לא אבזה אותך! אני לא אשפיל אותך! יכולתי לא לתת לך את הסימנים, נתתי לך אותם. למה? שלא תתבזי. שלא תשפיל את עצמך. אני מדבר עם אחים, אני אומר לו, זה אח שלך. נשמת את הריח שלו. אכלת איתו מאותו צלחת. התקלחת איתו באותו מקלחת. איך אתה עוד מביא אותו לבית משפט? איך? בוא תסביר לי איך. איך אתה לוקח אותו לפני שופט, בשר ודם? ואתה אומר, ואתה רב איתו שמה, על ירושות, על כסף. איך? אני רוצה לדעת, רק בוא תסביר לי. תברח מהמחלוקת, תברח. יש עליך מחלוקת, תרוץ, תברח. דוד המלך היה עליו מחלוקת, ברח. משה רבנו היה עליו מחלוקת, ברח. רבי שמעון בר יוחאי היה עליו מחלוקת, מה עשה? ברח למערה. תברח מהמחלוקת, זה אש.